הגמרא אומרת שהאדם שהורג יתוש בשבת כאילו הרג גמל. אסור להרוג בשבת, כי זה נקרא נטילת נפש, נשמה של בעל חיים. אבל אומרת הגמרא, קינה מותר להרוג. למה? כי מה אסור להרוג בשבת? רק בעל חיים שנוצר מזכר ונקבה. אבל קינה היא לא פרה ורבה, היא לא באה לעולם מזכר ונקבה, ולכן מותר להרוג קינה בשבת. לפני 200 שנה נהיה רעש גדול, החוקרים מצאו שבקינים יש זכרים ויש נקבות. עכשיו יש לזה שאלה הלכתית, האם מותר להרוג קינה בשבת או לא? אם נגיד שחזל צדקו שהיא לא פרה ורבה, מותר. אבל מצאו עכשיו שיש זכר ונקבה, אז מה נגיד אסור? אתה אומר אסור, זה אומר שחזל טעו? הרי זה תורה, איך יכול להיות שהתורה טעתה? היה רעש גדול, רבנים התווכחו, זה אומר מותר, זה אומר אסור. פניתי על ידי שליחים למומחים הכי גדולים בעולם לקינים וקנימות. הרבה לא ידעו לענות, עד שהגיעו למומחה מספר אחד בעולם, והשאלה הייתה, האם יש קינים שאין בהם נקבות וזכרים, שהם מתרבים מעצמם? ומיד ענה, יש משפחה של קינים שנקראים הקינים הלועסות. 3,000 תת זנים יש במשפחה הזאת, 3,000. וכל אלה, אין שם בכלל זכרים ונקבות, יש להם הפריה עצמית. הקינה עצמה היא הכל, היא זכר והיא נקבה, ואין שם זכרים ונקבות. והפלא היותר גדול, מסכת גיטין דף סמכתת. שם הגמרא אומרת שאדם שלא יכול לתת צרכים בגלל שיש לו אבן שעוצרת אותו, יש שם תרופה, מה לעשות לו? אז בין השאר כתוב שם שיביאו קינה שנוצרה מזכר ונקבה. מה רואים בחזל? שהם ידעו שיש שני סוגי קינים, הם לא סתרו את עצמם. מסכת שבת דיברו על קינה שהיא לא פרה ורבה, אבל זה מה שמותר להרוג אותה בשבת. מסכת גיטין דיברו על קינה שהיא באה מזכר ונקבה, נשאל את חכמים, מותר להרוג את הקינה הזאת? יענו שלא, זאת מזכר ונקבה. ואפילו היום, אם תשאלו מדענים שפוגשים ככה, תגיד, יש קינה שהיא לא פרה ורבה? אגיד לך, אין דבר כזה, כי הם לא בקיאים בפרטים. ומשה אמת ותורתו אמת. כמה צריכים לחזק את עצמנו, להיות גאים בתורה שלנו, להיות גאים באמונה שלנו, לא להיבהל מכל מיני פטפוטי דברים שפתאום מישהו אומר, מצאתי כך, מצאתי כך נגד התורה. הרבה דיברו בעבר, לקח זמן עד שגילו את האמת.